כולנו גדלנו כאן, למדנו בבית המדרש הזה, ספגנו בין ארבעת קירותיו את תורתה של ארץ ישראל, ויצאנו בתחושת שליחות לעשייה בכל מרחבי החיים במדינת ישראל, ראשית צמיחת גדולתנו. 40 שנה של תורה לכהונתו של ראש הישיבה, מורנו, הרב יצחק שליטא. נתכנס כאן כולנו להכיר, להוקיר ולהודות. יום רביעי, בית חול המועד סוכות, 5:30 אחר הצהריים, כאן בבית המדרש, תורה, שמחה וברכות. נתראה, חג שמח. וקידשתנו במצוותיך, היי במצוותיך, וקרבתנו.